בעזרת השם נעשה ונצליח, נולד איזה רעיון שמי שילמד את הרעיון הזה ידע איך לצאת מהרבה הרבה הרבה מצבים בעייתיים ומביכים וקשים בחיים. לפני שנדבר על הרעיון הזה, נביא חז"ל אומרים במסכת ברכות דף נ"ח עמוד א', שאדם שרואה אכלוסי ישראל, מה זה אכלוסי ישראל? רואה קיבוץ של 600,000 איש, מברך ברוך חכם הרזים, שאין דעתם דומה זה לזה ואין פרצופיהם דומים זה לזה. מכאן יצא הממרה של חז"ל, כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונות. מה הפירוש? יש לכל אחד, כל אחד פרצוף שונה, זה אנחנו רואים, וגם דעות שונות, זה אנחנו גם שומעים, לא רק רואים. האמרה אמת מגור בראשית, בשנת תרע"ג, השיחות שלא מחולקות, הוא מביא משם השפת אמת שהביאור של כשם שפרצופיהם שונים, כשם שפרצופיהם אינם דומים זה לזה, כך דעותיהם אינם דומים. פרצוף, הכוונה, פנימיות הנפש. מה זה חוכמת הפרצוף? יש בזוהר בפרשת יתרו שלומדים את חוכמת הפרצוף. בדיוק לפי הקווים, לפי הסרטוטים, לפי הזה. הפנים, מה זה הפנים? הם מגלים לנו את מה שבפנים. הם מראים לנו את הפנימיות. חוכמת הפרצוף, על ידי הפרצוף, על ידי כל הדברים שהאדם רואה, מי שלומד את זה באמת, הוא יודע באמת הפנימיות של האדם. ומה הפירוש? כשם שפרצופיהם אינם דומים זה לזה, כל אחד ואחד נברא לדבר מיוחד שעליו לתקן. הפנימיות הנפש שלך היא שונה משלו. מה שקשה לך, קל לו. מה שקשה לו, קל לך. והאמרה אמת מסיים בזה, שזה מה שהמשנה אומרת, לפיכך כל אחד ואחד חייב לומר, בשבילי נברא העולם. משנה במסכת סנהדרין, בדף ל"ז עמוד א'. אומר, מה הפירוש כל אחד חייב לומר, בשבילי נברא העולם? אומר, בשבילי, הכוונה מלשון דרך ושביל. יש לי שביל שלי שאיתו אני מתקן את העולם. את העולם הפנימי ואת העולם החיצוני. כי השלמות של מכלול האנושות היא מתוקנת על ידי מעשים קטנים. יש רב אחד שנפטר לא מזמן, קוראים לו הרב שטיינזיינץ. הוא היה הרב הראשון שתרגם את כל הש"ס לעברית. רב הדין שטיינזיינץ. הרבה רבנים יצאו נגדו, כיוון שהוא שינה את צורת הדף, כיוון שזה לא היה מקובל באותו זמן, אבל אחר כך התגלה שדעת הרב אלישיב שעצם התרגום אין בו בעיה, כי לא מורידים בעמל, אבל צורת הדף שהוא שינה זה קצת היה בעיה. לימים הוא סיפר והסביר שהסיבה שהוא עשה צורת הדף, כי פשוט אז בזמנו שהוא התחיל את הפרויקט הזה, לא היה בתי דפוסים שהיו יכולים לבוא ולסדר את זה בצורה כזאת. צורת הדף וכל השכלולים שיש היום וכו'. אז זה מה שנעשה. ובאמת, הרב מזוז סיפר עליו שפעם איזה עיתון חרדי כתב נגדו כתבה חריפה מאוד, לצאת נגדו, וזה, הוא היה תלמיד חכם. הוא היה בעל תשובה, תלמיד חכם, חסיד חב"ד, ששקוע בתורה, בתורה בצורה מדהימה. והרב שטיינגלייץ הזה, כתבו עליו כתבה שלמה. אז אחד התקשר אליו, אומר לו, קראת את העיתון הזה? מה שכתב? אומר לו, עזוב אותי מהעיתון, עכשיו אני באמצע סוגיה קשה ביבמות, איך להסביר אותה. מה אתה, כאילו, מה אכפת לי מה כתבו עליי? תן לי ללמוד תורה. כתב פירוש על כל התנ"ך. כתב פירוש על כל התלמוד בבלי. כתב פירוש על כל הרמב״ם. כל שנה ביום הולדת שלו, הוא היה עושה סיום הש"ס. הוא היה פשוט, פשוט, פשוט. לא כבוד, לא יחצון, לא כלום. הצליח להעמיד הרבה תלמידים.
אז הוא היה לו משפט אחד, אנחנו נגיד דבר שכן צריך לדבר על תלמיד חכם, לא משנה איזה כיפה הוא נמצא ולא משנה מה, הוא היה תלמיד חכם, צריך לבוא ולהזכיר ולהגיד. הוא אמר שכל בן אדם, כל בן אדם, עם התקדמות קטנה, הוא יכול לזעזע את העולם. התקדמות קטנה בעבודת השם, התקדמות קטנה, למה? כי כל מעשה שאנחנו עושים הרי הוא מושם ומונח על מאזניים ענקיות. מצד אחד יש את עבירות של כלל ישראל, מצד שני יש את המצוות. להכריע במשקל לפעמים בגרם אחד. החז"ל באו ואמרו את זה. אין אתה יודע מתן שכרן של מצוות. אתה לא יודע את הדברים הללו. לכן כל אחד ואחד שהוא מרגיש שיש איזה משהו שהוא צריך לתקן, זה השביל שלך, זה המסלול שלך. אם אתה תבוא ותשלים את המסלול שלך, כל אחד ואחד חייב לומר, בשבילי נברא העולם, בשביל שלי, עם זה אני בורא את העולם, על ידי זה, האדם יצליח להגיע לתיקון השלם, גם שלו וגם של העולם. הנקודה הזאת של כל אחד ואחד בשבילי נברא העולם, היא צריכה בעצם עיון גדול. כי אם בעצם כל אחד אומר בשבילי נברא העולם, אז זה בשבילי ולא בשביל מישהו אחר. אתה אומר בשבילי ולא בשבילו. ומה הוא אומר? גם בשבילי נברא העולם ולא בשבילך. אז איך זה מסתדר? אבל על פי דרכנו זה מובן. על פי מה שאמר האמרה אמת, בשבילי נברא העולם, יש לך את העולם שלך. ולכן כתוב, כי האדם הולך לבית עולמו. כל צדיק וצדיק יש שי עולמות. אז יש עולם שלך, יש תיקון שלך, יש דרך שלך, ואתה לא נוגע בשני בכלל. מעין זה כותב גם בספר רואל משה של הרב שיינרמן, פרשת בראשית, שזה הסיבה שזה לא סתירה כשאתה אומר, אני בשבילי נברא העולם, והוא אומר, בשבילו נברא העולם. אז זה בשבילי ולא בשבילו, והוא אומר, לא, בשבילי ולא בשבילך. לא, לכל בריאה יש עולם בפני עצמה. כל צדיק יש את העולם שלו, יש את הדרך שלו. לכן אם אנחנו נשים לב, נראה, יש הרבה צדיקים, הרבה סגנונות. הרבה סגנונות. יש אחד מתחבר לברסלב, יש אחד מתחבר לחב"ד, יש אחד מתחבר... אבל המוטו של כולם, כולם מתחברים לתורה. יש הרבה דרכים בעבודת השם, אבל המוטו של כולם, להתחבר לתורה. זה המנוע. מהמנוע יש פערות, יש שלוחות, יש ערוצים. אבל אם אתה לא מתחבר לתורה, וכמובן ליראת שמיים, אתה מנתק, אין מנס. זה, בלי בטריה זה לא עובד. אם זה לא מחובר למנוע, זה לא עובד. לצערנו הרבה אנשים הם חושבים שהם גם כמו רבותינו הקדמונים שהמציאו דרכים בעבודת השם, שסללו דרכים בעבודת השם, אם זה החסידות של הבעל שם טוב, אם זה דרך אחרת או כל, והם ממציאים כל מיני דרכים. הם קוראים לדרכים האלה קירוב. מה זה הקירוב הזה? קירוב. מה זה הקירוב הזה? לקחת את מה שהמשנה אומרת, שאהרון הכהן היה אוהב את הבריות ומקרבן לתורה, הם אוהבים את הבריות, את כל הבריות, ומקרבים את התורה אליהם. מה הפירוש? אומר, אם הם לא יכולים לשמור שבת, לא נורא, שישמרו יום ראשון. או אם הם לא יכולים לשמור, לא לאכול חמץ בפסח, לא נורא, שיאכלו פירות יבשים בט"ו בשבט. הם ממציאים תורה חדשה. הרצון לעשות את זה, אולי הוא נובע מאיזה רצון לנסות לזכות אותם, אבל הרצון הפנימי העמוק ביותר, יש כאן משהו אחר הרבה הרבה יותר עמוק. כשאדם נמצא במצב של תוכחה, במצב שהוא צריך לבוא ולשנות את השני, להעיר לשני, זה קודם כל שם אותו במצב לא נעים. מה הוא יחשוב עליי, איזה נודניק אני,
וכמה שהאדם יותר צריך להעיר ולדבר, אז הוא עוד יותר מרגיש לו בנוח, גם במיוחד שתוקפים אותו, שמדברים עליו, שכותבים עליו, שמפרסמים עליו כתבות ותגובות שליליות ובעיות ודברים. אבל מה? הדרך הזאת שהאדם בחר לזכות את הרבים, כמובן, לשם שמיים וכל הדברים הללו, ולא להיות רב מחמד, הרבה פעמים זה בשבילי נברא העולם. זה השביל שלך. זה הדרך שלך. ואותם האנשים שמחפשים לקרב את התורה אליהם, הם ממציאים שביל חדש. מה ההבדל בין שתי השבילים? השביל הזה מחובר לדרך המלך, מחובר לתורה, השבילים שלהם לא. על זה אומר תנא דבי אליהו רבה, בפרשה י' ד', ובא גם במדבר רבה, במדרש, פרשת במדבר, פרשת ד' סימן כף. אליהו הנביא אומר, כל המרבה כבוד שמיים, וממעט כבוד עצמו, מרבה כבוד שמיים, למען התורה, למען הקדוש ברוך הוא, למען היהדות, למען בני התורה, וממעט כבוד עצמו. לא אכפת לו מה ידברו עליו, כן יגידו עליו, כן זה... כבוד שמיים מתרבה, וכבודו מתרבה. פתאום מתקשרים אליו כל מיני רבנים, תומכים בו, מכתבים, נותנים לו אישורים, סומכים עליו, סייעתא דשמיא. למה? הלו, הלכת עם... מעטת את כבודך, הרבית כבוד שמיים, כבודו מתרבה, וכבוד שמיים מתרבה. וכל הממעט כבוד שמיים, איך? זה לא צריך, זה לא צריך, לא נורא, כן, העיקר תבוא לבית כנסת, תאכל בבית כנסת, תשתה בבית כנסת, תדבר בבית כנסת, תעשן בשבת, תבוא עם רכב, לא אכפת לי, העיקר תתרום. כל הממעט כבוד שמיים ומרבה כבוד עצמו, איך מרבים כבוד עצמו? יש לו משכורת של 100 אלף דולר לשנה, 200 אלף דולר, מיליון דולר, יש לו רכב, יש לו כיסא כבוד של הרב. כבוד שמיים במקומו, וכבודו מתמעט. אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתה חושב, אם אתה לא תכבד אותי, לא יהיה לי כבוד? אתה תראה שיהיה כבוד שמיים, אבל כבודו מתמעט. פתאום מחליט הוועד להעיף את הרב הזה. להעיף אותו. מה קרה? אין מה לעשות. והאדם חייב להיזהר מאוד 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 בכבוד שמיים. המדרש כותב אחר כך דברים הרבה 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 יותר נוראים, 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 נוראים. אנחנו נזכיר את זה ככה, אפילו שזה לא כזה נחמד לשמוע, אבל מה המדרש בא ואומר לנו על הדברים הנוראים הללו של אדם שממעט כבוד שמיים, מה הסוף שלו? מעשה באיש אחד שהיה עומד בבית הכנסת, ובנו עומד כנגדו. הולך, הבן אדם בא להתפלל. וכל ההמונים אחרי החזן, אחרי העובר לפני התיבה, הללויה. פעם ככה היו מתפללים הלל. הוא אומר הללו את השם, והם אומרים הללויה. והבן שלו אומר, עונה דברים של טיפלות. במקום לשבח את השם, אומר דברי כפירה בבית כנסת. מה אתם מתפללים? כל מיני מילים. אמרו לו, תראה, הבן שלך עונה דברים של טיפלות. אמר להם, מה אני אעשה לו? זה תינוק. סתם ילד קטן, טיפש. הוא ישחק, ועשה... טוב, למחרת עוד פעם הביאו אותו לבית כנסת. עוד פעם, כל ההמונים אמן, הללויה, והבן, עוד פעם, שטויות, תפלות. עוד פעם אומרים לו, תראה הבן שלך עוד פעם, בתפילה. אמרו לו, מה, זה סתם תינוק, מה? ככה 8 ימים של החג, של סוכות. והאבא לא אומר לו דבר. כל יום כולם עונים אמן, והבן הזה, השוטה הזה, התינוק הזה, תינוק קטן. ואבא לא מאיר לו כלום. לא יצא אותו שנה, אומר המדרש. לא נגמרה השנה. עד שמת אותו האיש, ומת אשתו, ומת בנו, ומת נכדו, ו15 נפשות מתוך ביתו מתו. ולא נשאר לו רק זוג אחד של בני אדם,
אחד חיגר וסומה, בלי רגליים ובלי עיניים, והשני שוטה ורשע. על מה? לא, הילד צוחק, הילד צוחק. זה סיפור על מי שמעט בכבוד שמיים, ואפילו לא כל כך הרבה כבודו, רק לא היה אכפת לו מכבוד שמיים. לא, זה ילד, הילד לא יודע מה הוא עושה. שוב מה עשה, מספר המדרש, באדם אחד, שהיה מתחרט שלא קרה ולא שנה. מסכן, בן אדם לא למד, לא שלחו אותו לתלמוד תורה, יצא לפרנסה, יצא לעבודה, לא יודע לקרוא. פעם אחת היה עומד בבית הכנסת, כיוון שהגיע החזן לקדושת השם, לנקדישך, הוא ישר צעק, קדוש, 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 השם צבאות. אמרו לו, מה אתה עכשיו? אתה צועק עכשיו. כל התפילה אתה שותק, כמו איזה גולם, אתה לא יודע לקרוא בו. פתאום פה, קדוש, קדוש, מה אתה? יש בתי כנסיות שאתה נכנס לשם, אתה חושב זה כמו בית קברות. בקושי עונים אמן, בקושי ברוך הוא ברוך שמו, בקושי קולו. פתאום אתה צועק ככה, מה? אמר להם, אני לא זכיתי, לא למקרא, לא למשנה. עכשיו שניתנה לי רשות, לא אגביה את קולי ותשוב נפשי עליי. סוף סוף אני יכול לשבח את אלוקים. זה מה שאני יודע להגיד. קדוש, קדוש, קדוש. לא יודע להתפלל, לא יודע להגיד משניות, לא יודע כלום. עד שאני יכול לעצוק, אז אני צועק את זה עם כל הנשמה שלי. לא יצא השנה עד שלא אתה איש מבבל לארץ ישראל ועשו אותו שר החיל. נהיה השר הכי חשוב. ומינו אותו ראש על כל בירניות שבארץ ישראל. ונתנו לו מקום ובנה עיר וישב שם. וקראו לו קילוני, לו ולבניו ולבני בניו עד סוף כל הדורות. מכאן אתה למד שלא ינהג אדם גאווה לפני המקום, שכל המתגאה לפניו מתבזה. זה מה שאומר שמואל, שמואל א', פרק ב', פסוק ל', כי מכבדה יכבד ובוזה יקלו. באמת, יש הרבה אנשים שאומרים, מה אני... לא נעים עכשיו, מה אני אתחזק באיזה מצווה, באיזה עניין, אישה, נשים כיסוי ראש, מה נשים מתפחת, הגבר אומר, אני אגדל זקן, אני אשמור שבת, אני אעשה... מה יגידו, השתגעתי, התחרפנתי? הלו, אל תמעט בכבוד המקום. אם אתה ממעט בכבוד המקום, סופך שכבודך יתמעט וגם כבוד שמיים יתמעט. אבל הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו, יהיה כבודו מהולל בפי אחרים. אבל אתה, הכבוד שלך יתמעט, וזה במצב הטוב. כי לפי המדרש הזה, השם ירחם מהסוף. ומנגד, מנגד, אם האדם בא ועושה את הקידוש השם הזה, קידוש השם ענק, משבח את השם, מפרסם את שמו יתברך, לא רק צועק קדוש, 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 אלא באמת קורא לאחרים שיקריאו ויפרסמו את שם השם. סלק את העריות, את התומה, את הפריצות, את הזרע לבטלה, את פגמי הברית, את כל העבודה זרה. כמה, כמה שבח, כמה שבח האדם הזה זוכה. הוא לא צועק קדוש, קדוש, קדוש. הוא עושה שיהיה קדוש, קדוש, קדוש השם צבאות. אבל יש בזה בושות, כמו שהוא צעק באמצע הבית כנסת. יש בזה בושות. אומר המדרש, כל מי שמתבזה על הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר, אני דאג לכבוד שלך. יש כאן הבטחה. הרבה הפעמים האדם נכנס לכל מיני בעיות בחיים. רוב הבעיות שהוא נכנס זה בגלל אגו וכבוד. אגו וכבוד. פה אמרו לו מילה לא במקום, פה היה ככה, פה עניינים. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה אוהב כבוד? אתה אוהב כבוד, נכון? מישהו שלא אוהב כבוד? ניתן לך מתכון איך להשיג את הכבוד. תרבה בכבוד שמיים. גם על הכבוד שלך, על החשבון של הכבוד שלך. תרבה מכבוד שמיים. תזכה לעלות מעלה מעלה. מרן הרב עובדיה, זכר צדיק לברכה, לא כולם יודעים את ההיסטוריה שלו. הרבה אנשים יודעים אותו רק מהבמ"ו שהייתה מביאה לקחת אותו לשיעורים, שהיה תורם לו ספרא כל שנה, ומהמסוקים, ומהספרים, זהו. לא יודעים כמה ביזיונות הוא עבר. לא יודעים כמה חרפות הוא עבר. אנחנו ישבנו פעם אחת באחד השיעורים, סיפרנו את כל התשובה שלו, מה שהוא כתב ביביע עומר, את כל הביזיונות שהוא עבר על זה שהוא בא והעמיד את התורה. העמיד את התורה על תילה. מה הוא זכה אחר כך? לא היה יהודי מכובד ממנו מדי דורות. מדי דורות. אחד הפעמים הוא סיפר ש...
הוא טס, קיבל הזמנה בתור הרב הראשי, למלך ספרד. אז הוא הגיע עם הרבנית, אשתו הרבנית מרגלית, שלא מזמן היה יורצייט שלה, והיה מאוד מאוד חם, מאוד מאוד חם. והמלכה, מלכת ספרד, ראתה שהרבנית כבר נהייתה אדומה בלחיה עם מרוב חום. ישר פתחה לה, עבררה לה, עשה לה רוח. אחר כך הרב עובדיה אמר לה, תראי מה זה, שמת לב מי שירתה אותך? שמת לב מי בא ועשתה לך אוויר? מלכת ספרד. אמר לה, את זכית כבר כמעט לגאולה. למה? כי בנביא ישעיה בפרק ממתת פסוק כ"ג כותב, שמה שיהיה לעתיד לבוא, כה אמר השם, והיו מלכים אומנייך. המלכים הם יהיו האומנים שלכם, העוזרים שלכם, המנקים שלכם. אמר לה, תראי מה זכית. הנה, מלכת ספרד. באה, מסדרת לך, שיהיה לך אוויר, שיהיה לך זה, שיהיה לך זה. זה והיו מלכים אומנייך. אבל איך זוכים לכל הכבוד הזה? איך זוכים לכל ההדר הזה? יש בן אדם איכשהו נולד, אומר, אני רוצה ישר להיות הרב עובדיה. קנה לי גלימה, קנה לי כובע, יאללה, סע. אני רוצה לבוא ולדבר בלוויינים, הלו, אתה יודע כמה דם ויזע וכמה השפלות לכבוד השם? אומר הקדוש ברוך הוא, אני משלם שכר בעולם הזה. לא רק בשעת פטירתו, שזו הייתה הלוויה הכי גדולה, לא רק בתולדות המדינה, אלא בתולדות אלפי שנים של עם ישראל, אלא הכוח וההדר שהוא היה משרה בכל מקום. היה משהו מדהים. לא היה כמעט רב שהיה לו אח ורע. וזה למה? מי שמתבזה בשביל התורה, מי שהיה מוכן שבגלל התורה היו שורפים את הספרים שלו. שורפים את הספרים שלו, למה הוא כותב כל מיני פסקי הלכה, כותב לא מקובלים, לא, אין לו מקובל. עמל בתורה, זה המסקנה, הוא אומר. רדפו אותו עם זה עדת הבבלים, שהוא חלק על הבן ישחי, ואחר כך במצרים, ואחר כך שהוא חזר, ואחר כך בלי סוף. בלי סוף, אבל מה? נשאר דבוק לתורה. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה תראה, ואתה על במותמו תדרוך. הוא זכה לזה. למה התקיים בו דברי המדרש? אדם שממעט את כבודו ומרבה כבוד שמיים, זוכה שכבוד שמיים מתרבה וגם כבודו. זה הדבר הכי גדול. ומה הרווח בזה? כל כבוד שהאדם מקבל, יש חשש שהוא יתגאה בזה. אם הוא מתגאה, מסתלק מהקדוש ברוך הוא, תאהב את השם כל גבלב. אבל אם האדם מקבל את זה בתור מתנה, שכבודו מתרבה, אז אין חשש לגאווה, כי מהשמיים לא יוצא דברים רעים. אין חשש, תקבל כבוד, אין חשש שאתה תתגאה ושתהיה חס ושלום תאהבת השם, כי אם כן, איזה מין מתנה זאת. לכן, כל אדם שרוצה באמת כבוד, עזוב את הכבוד שלך, תרבה כבוד שמיים, על חשבון הכבוד שלך. החפץ חיים, זכר צדיק לברכה, היה אוסף כסף לישיבת רדים. לא כולם ידעו שזה החפץ חיים, לא היה תמונות כמו היום, לא היה פרסום, לא היה... אז מה עשו? לא עשו. לא פרסמו שלט, שלום, כאן החפץ חיים. הוא היה הולך עם קסקט, חשבו שהוא איזה עגלון, חשבו שהוא איזה סבל. שלום, אני אוסף כסף לאיזה ישיבה. אתה ישיבה? אתה נראה כמו עציץ. אתה אוסף לי, אתה נראה איזה קרקע, אתה גונב. כולו פעם תרקו לו את הדלת במצב הטוב, דחפו אותו. עד כדי כך, שהחפץ חיים כל פעם, לפני שהיה דופק בדלת, היה משנן. למה נקרא שמו יחזקאל בן בוזי? זה הנביא יחזקאל. למה נקרא שמו יחזקאל בן בוזי? שביזה עצמו על דברי תורה. עד כדי כך. הוא נקרא, וזה מה שהוא זכה, מה שהוא זכה. מה זכה יחזקאל בן בוזי? שנפתחו לה השמיים. נפתחו לה השמיים. יש בירושלמי משפט מבהיל. במסכת סנהדרין בפרק ב' הלכה ד', אין לך אדם בישראל שביזה עצמו על המצוות יותר מדוד. אין. ביזה עצמו על המצוות. זה מובא גם במדרש תהילים. אין לך, שם במזמור קוף למד א', אין לך אדם בישראל
שביזה את עצמו על המצוות יותר מדוד. זה מה שהמדרש מספר על מיכל בת שאול, שדוד היה מפזז ומחרקר בכל עוז לפני השם. הביאו את הארון, דוד רוקד, רוקד, תוך כדי שהוא רוקד, הבגדים שלו קצת התפרקו וראו לו את הבשר. מיכל ראתה את זה, אמרה, מה זה זה? אתה מלך? היית נראה כאחד הריקים. מה זה הדבר הזה? אתה רוקד עם כולם, עם כל האנשים הפשוטים האלה שלפני רגע חתכו אבטיח, האלה שלפני רגע שמו תחינה על הפלאפל, להם אתה לוחץ ידיים, איתם אתה רוקד. אומר לדוד המלך, פסוק מדהים, שמואל ב', פרק ו', פסוק ב', ונקלותי עוד מזאת, והייתי שפל בעיניי, ועם האמהות אשר אמרת אמה מכבדה. אומר, אני מוכן להשפיל את עצמי עוד יותר, הרי זה לא בשבילי, זה בשביל כבוד השם. אני, למי, למה אני רקדתי בשביל לדגמן? אני רקדתי בשביל שמישהו יעשה לי תחרות רוקדים עם כוכבים? אני רקדתי לכבוד בורא עולם, לכבוד התורה. אומרים חז"ל, נשמח הפסוק, ולמיכל בת שאול לא היה לה ילד עד יום מותה. מה המידה כנגד מידה זה? מה המידה כנגד מידה? אז מספירים את זה בעצם על רחל. רחל אמנו, אחרי שנולד לה יוסף, אמרה, אסף השם את חרפתי. מסבירים חז"ל, מה זה אסף השם את חרפתי? אישה בלי ילדים, יש לה את הבושה הכי גדולה, יש לה את הביזיון הכי גדולה, הכי גדול. ולא רק זה, גם כשהילד בבית, הבית מבולגן, או זה הילד, או זה הילדים. משהו מלוכלך, או זה הילדים. האישה ככה נראית קצת מוזנח, או זה הילדים. או למה את מלוכלך, הילדים? אז אמרה, אסף השם את חרפתי. עכשיו שיש ילד, יש את מי להאשים. אז למיכל בת שאול לא היה לה ולד. את דואגת לכבוד, את בת מלך, אבא שלי שאול, לא היה עושה ככה, תסתכל איך אתה רוקד. את רוצה כבוד? מי שמכבד את עצמו ומבזה כבוד שמיים, אין לו כבוד. ולמיכל בת שאול לא היה ילד עד יום מותה. את תישאר עם אסף השם, אסף השם, השם לא אסף את חרפתך. יהיה ביזיונות, גם שאין לה ילדים, וגם שכל בלגן זה את. המחשבה הזאת שבעצם שאדם מתבונן, שגם הכבוד הוא צריך להגיע דרך כבוד השם. אדם לפעמים יכול להתחזק בפרנסה, ביטחון, אבל ברגע שנוגעים לו בכבוד, עד כדי כך, יש בן אדם, אני מרוד. אין לו מה לאכול, אבל אם מישהו יבוא וייתן לו 10 אגורות, הוא יזרוק לו את זה על הראש. תגיד לי, למה? למה? פגע לי בכבוד, מה אתה נותן לי 10 אגורות? מה אתה נותן לי 10 אגורות? אפילו שאין לו כסף, הולך עם מכנסיים קרועות, עם נעליים שכולם פותחים את פיהם, עם שערות שהוא לא התקלח 2 שנים, יש לו עוד כבוד. איזה כבוד זה? זה כבוד? מה יש לך כבוד? אתה יושן בזבל, מה יש לך כבוד? החתולה יש לו יותר כבוד ממך. לא, יש לו כבוד. לא מוכן 10 אגורות. מה הרעיון בזה? שאפילו שאין לאדם כסף, האדם לא צריך לשבת על מרבצי דשא בשביל להתגאות. וזה סיפר פעם רב אליהו לופיאן, סיפר סיפור. אומר פעם, כשהם היו ילדים, היה מגיע מסעית זבל. מה זה מסעית זבל? לא כמו היום משוכללת כזאת. היה אחד שעומד למעלה, על הזבל, דורך עם אגפיים, עד המותניים שלו זבל וסירחון של אנשים, ואחד יורד למטה, והוא זורק לו, היי, הופ, את הפח זבל, הוא מרוקן, זורק לו חזרה, ריק, הוא מחזיר. אומר, יום אחד אמרנו, כמה ילדים מסביב הזה שלמטה, ראינו, הוא מביא פחים, היי, הופ, הוא רק. פתאום מסתכל עלינו, אומר לנו, ילדים, מה אתם חושבים? אני גם, שבוע הבא, אני למעלה. שלא תחשבו שאני רק למטה. שבוע הבא אני אהיה בגובה. מה רב לופיאן, תגיד לי, מה אתה מדבר? על מה, איזה בגובה? אתה תהיה עד המותניים שלך בזבל ובצועה ובפסול, זה? על זה אתה מדבר? זה הגאווה? כן, זה הגאווה שלך. זה הגאווה. הגאווה היא לא תלויה. יש הרבה אנשים אומרים, אתה יודע מה, צריך גאווה? תן לי מרצדס, תן לי BMW, תן לי רכבים, תן לי פרארי, תן לי כסף. בלי כסף. בזבל אדם מתגאה. בזבל. אז לכן האדם
גם אם הוא רוצה לבוא ולהשיג כבוד, שלא יחפש כבוד דרך זבל, דרך כל ענייני העולם הזה כולם, הבל הם המעשה תעתועים, זה מעשה זבל. כבוד רק על ידי הקדוש ברוך הוא. תרבה כבוד שמיים, תוריד מכבודך, ותראה איך יפתחו לך שערי הכבוד באמת. יהי רצון שנזכה להגדיל כבוד השם בעולם, לפרסם ומלכותו בכל משלה, כמו שאנחנו אומרים בימים נוראים, שזה יהיה כל השנה. וידע כל פעול, כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור, כי אתה יצרתו, ויאמר כל אשר נשמה באפו, השם אלוקי ישראל מלך, ומלכותו בכל משלה, במהרה בימינו אמן. Thank you.